אנחנו מתעוררים אחרי היומיים הכי הזויים שהיו לנו בחיים. תבינו רגע את הסיטואציה. יומיים לפני עצרו אותי בתוך הירח דבש שלי, נכנסתי לתוך מעצר ומשפט ובתי משפט ואירוע מטורף שהפך לי את החיים. ופתאום, באותו בוקר, אני ואילן מתעוררים בבית מלון, כאילו כל היומיים האחרונים לא קרו מעולם. תאילנד חזרה אלינו, אבל בכל הכוח. ים, כחול בעיניים, אווירה של ירח דבש, אבל בתוך כל זה, עננה מאוד כבדה מעל הראש שלי ושלה, שחס ושלום אני אכנס לכלא התאילנדי למאסר ארוך של 4 שנים. ועכשיו נשאלת השאלה, מה לעשות? מה, לעצור את הטיול? מה, היא לא יכולה לחזור לארץ כי אני תקוע שם, אני לא יכול לעשות שום דבר בערך חוץ מלהסתובב ברגל בתוך תאילנד, אבל בתוך כל זה בחרנו. הדבר הזה לא יהרוס לנו את הירח הדבש. אין סיכוי. החלטנו להמשיך לטייל, גם אם זה אומר שנלך ברגל, או במונית, או בהסעות, או באונייה, או לא חשוב מה. הטיול הזה והירח הדבש הזה, נמצא אותו עד תום. אנחנו יושבים ככה במיטה, מפעננים לנו, מתחילים להריץ צחוקים בינינו. מה היה קורה אם היה כתבה בארץ? מה היו רושמים? התחלנו להגיד, ישראלי נעצר בתאילנד, ששתי מחסניות היו במזוודה שלו. אנחנו מתעוררים, אני הולך למרפסת, יושב שם בכיף שלי בניחותא מול הים, מעשן סיגריה, שותה קפה, ומתחיל לעדכן את כל המשפחה והחברים שלי שבארץ, שלא היה להם מושג מה עבר עליי ביומיים האחרונים. בהתחלה הם בכלל לא האמינו לי, אבל איך אפשר להאשים אותם? תחשבו על זה רגע, פתאום חבר שלכם, מישהו מהמשפחה שלכם, משום מקום, שולח לכם שעצרו אותו בתאילנד, בתוך הירח הדבש שלו, ויש חשש מאוד גדול שהוא ייכנס לכלא לתקופה ארוכה. הייתם מאמינים לו? אנחנו קמים, מתארגנים ויוצאים ליעד הבא. קאולק. עיירה, כמה שעות נסיעה מפוקט איפה שהיינו באותה עת. מצד אחד, אני משדר עסקים כרגיל, אבל מצד שני, בתוך הלב שלי, פחד מטורף שחלילה אני אכנס לכלא התאילנדי. הטראומה הייתה בתוך הגוף שלי בצורה קיצונית. כל שוטר שעבר ברחוב הלחיץ לי את החיים כאילו הוא בא לעצור אותי. הייתי מפחד אפילו לעשן סיגריה, פעולה כל כך פשוטה בטיול שלי, מחשש שאולי אני אשם באיזה מקום שאסור לעשן ויחזירו אותי לתא מעצר שהייתי בו. אנחנו נוסעים, אחרי שעתיים דרך, פתאום אני מקבל הודעה מחבר שלי, פרג'ון, אתה סלב. כולי עם פרפרים בבטן מתוך לחץ, אני מבין שהדבר הזה קשור איכשהו לאירוע. פותח את ההודעה, זה כתבה באחד האתרים הכי חזקים בישראל של החדשות. זוכרים את המלמול שלי ושאלה מהבוקר, את הצחוקים? זה בדיוק מה שהיה רשום. ישראלי נעצר בתאילנד שעשרות כדורי רובה נמצאו במזוודה שלו. פתאום בום! שוק מטורף. הסיפור שלי נהיה ציבורי והשם שלי התנוסס בכל מקום. הדבר הראשון שחששנו ממנו, שסבתא שלי או סבתא של הילה ישמעו על הסיפור הזה מצד שלישי. חששנו עליהם, מבוגרות, ואולי הם יבינו את כל הדבר הזה בצורה לא נכונה. במיוחד שבנקודה הזו שום דבר לא היה ברור. אבל מה שבאמת שבר אותי בתוך הדבר הזה, שהשם שלי התנוסס בכל אתר חדשות בארץ, השם שלי נהיה מפורסם בשבריר שנייה, בלי שבכלל הוצאתי מילה מהפה שלי. מה שבאמת שבר אותי זה התגובות. מאות או אפילו אלפי אנשים שלא מכירים אותי בכלל, יורים באצבעות שלהם, משפטים שחדרו לי ישר לתוך הנשמה. נאצות, קללות, איחולים ואיומים, כאילו אני מקסימום איזה פבלו אסקובר ישראלי. אמרות כאלה הזויות שתלושות מהמציאות בכלל. אנשים שלא מבינים איך נקראתי לתוך הסיטואציה הזויה הזו. ופתאום הטלפון שלי לא הפסיק לצלצל. כל אדם שאי פעם מכיר אותי שלח לי הודעה. מה איתך? מה קורה? מה חדש? אתה בסדר? איך אתה מרגיש? צריך משהו? אני בעצמי לא יודע בכלל מה קורה. כולי מבולבל, בסערת רגשות, בטירוף. לא יודע איפה לשים את הראש שלי. תוך דבר קטן שעברתי בתאילנד זה נהיה משהו עוצמתי. תוך כל הרעש והשאלות שלא הפסיקו לבוא. הגענו לקאולק שעתיים לפני שבת. בנקודה הזו שלחתי הודעה גורפת לכל מי שהתעניין בסיפור, כל מי שדיבר איתי, פנה אליי, משפחה וחברים. אמרתי להם ששבת אצלי, אני מכניס לשבת. עשיתי סטופ, קיביתי את הפלאפון, הכנסתי את השבת, אבל נשארתי עם שאלה אחת בראש. מה לעזאזל הקדוש ברוך הוא רוצה ממני בתוך האירוע הזה?